מצלם אותי? כן. למה? אתה רואה? זה אוברול. עושה החולצה קצרה להחלפה. בוקר טוב. שלום יפיופון. אוי, לא רואים. צריך פה. בוקר טוב חמודי, אני אפתח קצת טוב, תראה מי בא לבקר אותך. אתה רואה את הארי? זה חוסמח. שלום. אתה מזהה את הארי? שלום. הייתי אומר שלום לארי. בוקר טוב יפיופון, ישנת טוב? ישנת טוב? שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, תגיד שלום. תגיד שלום. ולקנו הילד כוכב, המון איך שהוא רואה מצלמה, הוא חייב בלון. להיות בפריים. אין מצב שהוא לא מסתכל על המצלמה. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולקנו המון בלון. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה, או לטייל עד סוף הרחוב ולשוב בחזרה. אפשר לקטוף פרחים כאלה שלא עשו, ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור. אפשר ללכת לירקון, לשוט שם בסירה, או לטייל עד סוף הרחוב ולשוב בחזרה. אפשר לקטוף פרחים כאלה שלא עשו, ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור. כבר בגיל כזה אתה יושב בבתי קפה. בתל אביב. נכון? לא בחיפה, לא בקריית אליעזר. מאיפה עופר במקום? כפר ביאליק. לא מכפר ביאליק. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולקנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולקנו המון בלון. איך אתה מסכם את הבייביסיטר הראשון שלך? על ינאי, לבד? היה מושלם. כן? כן? תהיה מוכן לעשות שוב? אני אשתול את זה.